יאללה, אחד השירים היפים שנכתבו ever. מעילי הפשוט ופנס על הגשר. עכשיו כולם יגידו מרינה, מרינה. ממש מרינה מקסימיליה. הלכות מגשר. איזה יצור מגניב. כך ראית אותי ראשונה, התזכור. והיה לי ברור כמו שתיים ושתיים. מה זה? שיהיה בשבילך כמו לחם ומים. אני אוהבת אותה. אוכל מים ולחם אליי תחזור. ואוינו המר באבות חזר. גם למוות אתה קיללתני לא פעם. יכולים להעביר אותה היסטרית. וכתפיי הקרות רעדו משמחה. והיה לי ברור כמו שתיים ושתיים שיובילו אותך בגלל היא נהדרת, אי אפשר להוריד ממנה את העיניים, יצור. וגם אז לבבי לא יסור ממך. כן היה זה לא טוב, אבל לתפארת. איך לא ששם הנפילה? נפגשנו בליל מלילות. כולם אהובים. היא לא מהכוכב הזה. אם איזה שנית, עלי איזה אחרת, רק אותה עבניה וסוררת. תראי כשרה. מגניבה עם נורא. אותו מילון, עם אותו ציצה קרת. יואו. בחירת שיר הכי הזויה בעולם. אבל למה אתם שוקיסטים ואתם לא מצביעים? אם יהיה זה שנית, עלי איזה אחרת, יהיה כך, כך יהיה. מה קורה? היא צריכה את שלושתם. אם יהיה זה שנית, זה נולד בשבילך. אתם חייבים להעביר אותה. כך יהיה. עוד יאללה, נו. יאללה, קצת בגובה. יאללה. מה ששבר אותי פה בכל הסיטואציה הזאת זה שכמו מישהי מאוד מאוד מוצלחת שהייתה פה בעונה הקודמת, את לא מהכוכב הזה, גם נטע לא מהכוכב הזה. לא ברור. יש אנשים שיש להם משהו שאף אחד אחר לא יכול להסביר, ולפעמים זה הכי קריפי והכי ווירד והכי מוזר תראה, אני רוצה לעשות סייב. גם אני רוצה לעשות תשמעי, אני ממש מבקש ממך לעשות לה סייב. אני מתחננת שתעשה לה סייב. רותם, אני מבקש ממך להפסיק עם זה. תעשי לה סייב. בתמורה. תפסיקי להיות כזאת עקשנית, מגיע לה לעבור. אתה יודע מה? טוב. אבל... מה, חסרים רק 10%? אני רוצה לגלות אם זה כוכב עוין או כוכב חבר. יש לי הרגשה שזה כוכב חבר. זמרת את בטוח כן, אומנית את בטוח כן. עכשיו השאלה לאן זה יכול ללכת. לסייב! קיבלת סייב, אסי ורותם הצילו אותך. זה היה ברור. לא היה מצב שהיינו נותנים לפרידה האישה, הפאוץ' והוויס ללכת, רבותיי. סוף סוף בחירה נכונה, אסי ורותם. תודה רבה. היום אני גאה בכם, חמודים. תודה. שהשכלתם. אתה מסתכל עליי בעיניים התמימות והנוגות האלו. ממזריות. אתה יודע מה אתה? אני אגיד לך מה אתה. מה? אתה מרגול בכוכב נולד, שלא רצתה להעביר את מרינה מקסימיליאן בלומין, ואנחנו עכשיו הבאנו לך מישהי